הולכים לחופה, אתה מוכן? כן. תגיד משהו מהר, 3 מילים. מהר. 3 פעמים? מהר. דני, מה עושים? הולכים לחופה? אנחנו בחופה. דני ונטע, יש פה 2 במחיר אחד, אם בא לכם אתם תקתקים פה גם חופה. לא משלמים כלום. אנחנו נשלם את המחיר. נשלם את הטוב ביותר. הלו. חביבי. עד הבטן. תרגיע על הבטן. מה את שלך מאמין? יין לבן. סיבוב? איזה דבר עגול. רוצה סופייפל סיבוב? איזה רעיון באמת. אתה רוצה סיבוב סופייפל? איפה? יאללה, חופה. איפה השירותים? איפה השירותים? חייב להשתין. מה, אני לא שירותים. לא, אני חייב עכשיו. לא יהיה לי פיפי. תקשיב, אתה לוקח כי אני מחזיק עמוד. לא, כשתבוא, אני בדם זה, אבל תבוא לזה ואני אתן לך. לך לכיוון השמאלי? אני אתן לך את זה. אני בא. תבוא כאילו, תיקח את זה מני שעושים את החופה. נחפש שנייה חבר'ה. תגיד משהו, נו מה אתה אומר? אני מאוד, אבל מאוד אוהב את מי שהולך לראות את הסרט הזה. מאוד. אתה גם מאוד שמח? מאוד שמח להיות אתה גם יוצא לי מהפוקוס, אתה חושב שזה מעניין למה אתה היחידי שלא בפוקוס. אהלן, הוא עסאלן. יאללה, כן. איפה החופה? כוונתי לחופה. איפה החופה? שם. תודה. לא לדאוג, מה נוסף? תגידו משהו. אני אגיד משהו, תחזור כבר, קיבינימה, תחזור כבר. זה לא לי, זה לגיא ולליעד. אוי, זה לגיא, גיא, כפרה עליכם. רגע, תן. יוט. נו, תגיד כבר משהו. טוב, יש חופה חבר'ה, שיהיה שמח. טוב, גיא, ליאת, אנחנו לא יכולים להגיד כלום, באמת שיהיה המון מזל טוב, אתם מתחתנים, שים לב. איפה אתם? אוי! בואי, אני צריך לבק בחופה. פוס. אני צריך לבק לחופה, עוד בואי לי. אור נרות החג אור שנבקש הנה, לא קרה כלום. בלי לחץ. הם עוד בפנים, אני רגע.